היי גייז, ותודה שחזרתם ל-AWB מייקאפ. אז נכון שהחופש הגדול היה קצת מבאס השנה, אז אני מקווה מאוד שהחזרה לבית ספר יהיה יותר טוב. דבר ראשון, אני ממליצה להתחיל עם קרם הגנה, לפחות עם מספר 30, אני השתמשתי אפילו ב-50. מעל זה אני שמה את הביבי קרים של גרניה, וזה הגרסה לאור שמן. זו הגרסה שאני אוהבת. את הגרסה הרגילה אני לא ממליצה עליה, כי היא ממש שמנית, אבל הגרסה הזו ממש ממש נראית טוב על האור. ממליצה לשים את זה ולמרוח את זה עם האצבעות למראה קליל. אז אני לא יודעת מה איתכם, אבל כשאני הייתי בגיל של בית הספר, תמיד היו לי חצ'קונים. אז אם יש לכם איזשהו חצ'קון ממש מבאס, לא נורא, תיקחו עוד טיפה מהביבי קרים, ובתפיחות תמרחו את זה ממש על הפיצון הקטן כדי לטשטש אותו. לא בהכרח צריך לקנות קונסילר בנפרד, אפשר גם להשתמש בביבי קרים בתפיחות כדי לקבל קצת יותר כיסוי על אזורים איפה שיש אדמומיות בפנים. חשוב לי להדגיש שאיפור לבית הספר ממש מתאים לפי דעתי יותר לגילאים 15 פלוס ופחות לנערות ממש צעירות. אבל שוב, כמו שאני אומרת בכל הסרטונים שלי, אין חוקים באיפור, ואם אתם ממש אוהבות וההורים מרשים וזה בסדר מבחינת הבית הספר, אז אין שום בעיה שתתאפרו. קיעויות מתחת לעיניים זה לא בהכרח עניין של גיל, ויש בנות צעירות שיש להן כבר ומרגישות צורך להסתיר. אז תשתמשו בקונסילר קליל ולא לשים הרבה כדי שזה ייראה טבעי. אני ממליצה לא להשתמש בהרבה איפור על הפנים כדי שבאמת זה לא ייראה כאילו אתם מאופרות, אבל אם יש לכם אור שמן, תשתמשו באיזשהו פודרה ממש ברפרוף רק לקבע את המייקאפ ואת הקונסילר כדי שלפחות זה לא יזוז. וטיפה לחוט על השפתיים אף פעם לא הזיק לאף אחד. ואם הצלחתם לתפוס טיפה צבע עוד מהקיץ ואתם לא רוצות שזה ילך, או אם אתם כמוני ולא תפסתם צבע בכלל, תשתמשו בטיפה ברונזר, זה הברונזר של בורז'ואה, כדי לחמם טיפה את הפנים שיהיה טיפה צבע, ואין שום בעיה בלהשתמש גם במברשת שמגיעה עם, עם הברונזר הזה, המברשת האמת ממש טובה. עם איזה צבע בעיניים אני אלך היום? ורוד או ברונזה? נראה לי אני אלך על הוורוד. צללית קרם זו פתרון ממש ממש טובה למשהו שלוקח מעט מאוד זמן ונותן רק טיפה לצבע לעיניים ולא נראה יותר מדי מאופר, לפי דעתי סבבה לבית הספר. ואפשר לראות שגם את זה אני ממליצה לשים עם האצבע, לא צריך להשתמש בכל דבר במברשות וממש לא צריך להוציא הרבה כסף. אתם כבר יודעות שאני מכורה למעגל ריסים, בעיניי זה ממש ממש פותח את העין וגורמת לה לראות יותר גדולה ויותר יפה. תראו את ההבדל, אפילו בלי מסקרה, איזה הבדל זה עושה. שנים כשאני הייתי הולכת לבית ספר, הייתי רק מעגלת ריסים מבלי לשים מסקרה אפילו מעל. אבל אם אתם כבר בגיל שמותר לכם לשים טיפה מסקרה, אין ספק שמסקרה מוסיפה המון וגם מקבעת מאוד את המעגל ריסים, וככה הריסים יישארו מורגלים במהלך כל היום. מה שכן, לבית ספר אני ממליצה על מסקרה שהיא יותר עדינה ויותר טבעית ולא משהו דרמטי מדי, אני מאוד ממליצה על זו של לוריאל. גם על סומק לא צריך להוציא הרבה כסף, ואני מאוד מאוד אוהבת את הסומק של לייף שמגיע בשלושה גוונים. אני פשוט לוקחת את שלושתם ביחד על המברשת, עושה חיוך כזה חמוד ושמה לה תפוחים של הלחיים. גבות בעיניי לבית ספר לא צריך יותר מדי למלא, אבל אני בכל זאת הגבות שלי זוועה, אז אם אתם צריכות טיפה צורה או טיפה למלא, אפשר להשתמש או בג'ל שקוף, או כמו שאני משתמשת בג'ל הגבות עם קצת צבע. נראה לי אחד המוצרי איפור שכמעט כל הנערות משתמשות בזה, זה גלוס בשפתיים. אז אני שמתי את הצבע הזה כדי שזה יראה עדין וטבעי, אבל בדיעבד זה היה קצת יותר מדי נוד, ופחות אהבתי את זה, זה קצת לא הפליט לי בכלל את השפתיים. אז הוספתי מעל זה רק טיפ עלי עם קצת ורוד, קצת יותר עם נוכחות, ועם האצבע טשטשתי, וככה זה נראה הרבה יותר טוב. אז זה בעצם הלוק לבית הספר, מקווה שיהיה לכם אחלה שנה, והכי חשוב הלימודים ופחות האיפור. אני אוהבת אתכם מלא, אל תשכחו להירשם ולעשות לייק. ביי!